כדורי קוצים. אז מה זה הדבר הזה? הכדורים האלה משמשים אותנו לעיסוי. האמת שיש אותם בהרבה גדלים, הבאתי פה רק 3 להדגמה, אבל אני אוהבת לעבוד עם הכי קטן. הקטן אני יכולה לעבוד איתו על הרבה אזורים בגוף, וגם על אזורים שהם יותר קטנים, כמו הפנים, קו הלסת וכולי, אני כבר אראה. הכדור הזה בעצם עובד על הפאשיה, על הרקמה שנמצאת מתחת לפני העור. זאת אומרת, ברגע שאני אעבוד איתו, לצורך הדוגמה, אני אעבוד איתו בכף היד, אני אחתור לתוך הרקמה העמוקה יותר, רקמת חיבור, הפאשיה. מה אנחנו רוצים לעשות? בעצם לשחרר את הפאשיה. למה? כי היא יכולה להגביל אותנו, היא יכולה להגביל אותנו בטווח התנועה שלנו, היא יכולה להקשות עלינו עם כאבים למיניהם, ואנחנו פשוט רוצים לשחרר אותה. אז איך עושים את זה? הכי פשוט בעולם. פשוט מגלגלים. איפה? בכל מקום בגוף, אבל אני אראה דוגמה לכמה מקומות שהם יותר חשובים ויותר הייתי רוצה שתיתנו בהם דגש. אז נתחיל עם כפות הידיים, שלמעשה בכפות הידיים יש לנו כמו מפה לכלל הגוף. כמו שבכף הרגל, שזה קצת יותר מוכר בתחום של הרפלקסולוגיה, יש מפה לכל הגוף, גם בכפות הידיים יש השתקפות של הגוף כולו. ולמעשה, אם כואב לי לדוגמה הצוואר, אני יכולה לשחרר מהאזור הזה של היד. אז אני קודם כל עוברת על כל פנים כף היד. אחר כך נעבור על האזור של גב כף היד. אחר כך נעלה לאורך כלל היד, וניתן דגש על הכתפיים, וכל האזור הזה שהרבה פעמים יש בו הצטברות מאוד גדולה של מתחים. מכאן אני אוהבת להמשיך לאזור בית החזה. באזור הזה גם יש הרבה תפיסויות, וגם ברגע שהאזור הזה פתוח, אז הנשימה שלנו הרבה יותר איכותית, הרבה יותר טובה. מפה נעבור אל הצוואר, ניתן ניסוי גם לאורך, גם לרוחב, גם על העורף מאחור. זרימת דם פה בעורף מאחורה גם יכולה לשפר את תפקודי הראייה שלכם. אפשר לעבוד איתו גם מתחת לסנטר ולחדד את קו הלסת בצורה כזו. אפשר לעלות איתו אל עצמות הלחיים, אל הרקות. אפשר לעבוד אפילו מתחת לעיניים ומעל העיניים, מעל הגבות ליתר דיוק. על המצח ואפילו על הראש. הראש הוא אזור שגם דרכו ניתן לטפל בכלל הגוף. יש שיטה ממש מיוחדת ועתיקה שאפשר דרך הקרקפת לטפל בכלל של בעיות. אני אוהבת לעבוד על הקרקפת גם כדי להזרים לשם דם וגם למעשה לשפר את הצמיחה של השיער שלנו. אז פשוט לגלגל, הכי כיף בעולם, הכי פשוט. לא צריך לדעת יותר מדי, רק לגלגל. תהנו.